כאן חוזרים אליכם, טלי ואברי. תודה רבה. תודה, תודה, תודה. תודה לכם. נשים יקרות. אחיותיי. אם בשבוע שלפני המחזור אתן סובלות ממצב רוח ירוד, עצבניות ולא מבינות למה, אז הנה הסיבה לכך. מחקר ישראלי חדש מצא שהמוח של האישה מפרש בצורה שונה בתקופה המדוברת, כמובן דברים שבדרך כלל גורמים לה להנאה. בוקר טוב, רותם דן, דוקטורנטית במרכז לחקר מדעי המוח באוניברסיטה העברית, מאורחות המחקר הזה. שלום רותם. שלום. קודם כל, הרגעת אוכלוסיית גברים שלמה עכשיו. כן, זה לא אנחנו, זה אתן. הסרת אחריות. מה קורה? מה קורה לנו במוח? אז קודם כל, המחקר הזה זה מחקר מאוד רחב וכיף, שנעשה בשיתוף פעולה בין המרכז למדעי המוח באוניברסיטה העברית, במחלקה לפסיכיאטריה בהדסה, בראשות עומר בונה, ומעבדת ה-MRI של גדי גוהלמן בהדסה. שזכרת את כל זה, זה יפה. יפה. עד כאן קרדיטים. תני לנו עכשיו את התוכן. אז במחקר הזה אנחנו בדקנו האם הבדלים בין גברים לנשים בחוויה של רגש מושפעים מהשלב המחזור החודשי של נשים. כאשר הסתכלנו גם על התנהגות וגם על פעילות מוחית. אוקיי, ומה שאנחנו רואים זה שבשבוע שלפני קבלת המחזור החודשי, נשים חוות ירידה ביכולת לחוות הנאה לעומת גברים, וגם לעומת עצמן בשלב אחר של המחזור. שאיך מוגדרת הנאה? אז הנאה, מה שאנחנו עשינו, זה לקחנו את האנשים והגברים, ועשינו להם איזושהי מניפולציה רגשית אינטנסיבית. אז בתוך ה-MRI, בתוך הסריקות המוחיות, הם צפו בקטעי סרטים שידועים, ואנחנו גם בדקנו, שהם עושים חוויה אינטנסיבית של עצב או של שמחה. אז 10 דקות הם חוו עצב מאוד אינטנסיבי, חלקם בוכו, ו10 דקות חוו בידור והנאה, ותוך כדי אנחנו סרקנו את המוח שלהם. אוקיי. לאחר מכן הם גם דיווחו בשאלונים מקיפים על הרגע שהם חוו. וגיליתם ש? אז גילינו שבתוך המוח אנחנו יכולים לראות הבדלים בין גברים לנשים, ספציפית בשלב שלפני קבלת המחזור החודשי. כלומר, הבדלים האלו תלויים בסטטוס ההורמונלי. הבדלים שאינם קיימים בשלושת השבועות האחרים? כן, כלומר, אנחנו דגמנו שתי נקודות זמן. אז שבוע אחד לפני הביוץ, שם אין הבדלים, ושבוע לפני קבלת המחזור, ששם אנחנו רואים את ההבדלים האלה. מה ההבדלים? אז בעצם יש רשת של אזורים במוח שפועלת ביחד בתגובה לתגמול והנאה. ואצל נשים, בשלב של לפני קבלת המחזור החודשי, הרשת הזאת היא בעצם הפעילות שלה משתבשת. למה? עכשיו... למה? זאת שאלה טובה. שאלה טובה, כאילו יש לזה, אני מניח, סיבה אבולוציונית. יש סיבה שאתם חוות מצב רוח לא טוב לפני המחזור. אז קודם כל, עצם זה שאנחנו רואים כאן התאמה גם בין הדיווח ההתנהגותי, זאת אומרת, הנשים האלה באמת דיווחו שעכשיו הסרטים שהם ראו גרמו להם לחוות פחות הנאה. וגם אנחנו רואים באמת במוח את השינוי הזה באזורים שקשורים לזה. כלומר, בגלל זה אנחנו מאמינים שבאמת יש כאן בסיס ביולוגי. אבל הנאה זה דבר מאוד אינדיבידואלי. זאת אומרת, אישה א' יכולה ליהנות בצורה מסוימת, גם בלי קשר למחזור, ואישה ב' יכולה בכלל לא ליהנות או ההפך. זאת אומרת, זה נורא נורא משתנה מאישה לאישה. אבל אני חושב שמה שאומר שבתוך המוח שלך, היכולת שלך ליהנות בתקופות שונות של החודש משתנה. כלומר, שבוע לפני המחזור, המוח פשוט דוחה תדרים של הנאה, לא רוצה את זה. זהו, אז השאלה אם זה נכון לגבי כל רובד של הנאה. זאת אומרת, אם כל סוג הנאה מתפרש בצורה דומה, או שהנאה מסוג מסוים. אז זאת שאלה מאוד טובה. זאת אומרת, קודם כל אישה מושוות לעצמה. אז זה מבחינת האינדיבידואליות של המדד. לתקופה שלי, לא בלפני מחזור. כן, זה מושוות באמת לעצמה. ואנחנו הסתכלנו על הנאה במובן של בידור. באמת יש כל מיני סוגים של הנאה, ויכול להיות שיש מחקרים אחרים ש... אולי הנאה מתשומת לב חיובית יכולה להיות משהו אחר מאשר... או מפחממות. או מפחממות. למשל. על זה, לשם את גוררת אותה. כן, למשל. רוצה לחפש פרשנות. יש יישומים פרקטיים לדבר הזה? תרופות שיכולות, זה שימוש בחומרים, לא יודע, משהו. אז באמת המוטיבציה למחקר מגיעה מתוך דיכאון קדם ויסטי, שזאת הפרעה קלינית פסיכיאטרית, שנשים שסובלות באמת מסימפטומים חזקים של חרדה ודיכאון בשבוע שלפני קבלת המחזור החודשי. וכרגע להפרעה הזאת אין טיפול ספציפי, והמוטיבציה היא באמת שהמחקר יהיה איזשהו אבן דרך בכיוון של להבין, כן, להבין את הסיבות לבעיה. זה הולך ומשתפר או הולך ומדרדר עם הגיל? אז דיכאון קדם ויסטי באמת נמצאת בקורלציה עם סוגים אחרים של דיכאון שקשורים לשינויים בהורמוני המין, כמו דיכאון אחרי לידה ודיכאון בגיל המעבר. אוקיי. טוב,
הבשורה המודדת היא שזה רק כמה ימים. הבשורה המודדת שזה דבר אמיתי, שזה קיים, זה קיים במוח, זה... תראה לי את האישה שתגיד לך שזה לא אמיתי ולא קיים. זה קיים, זה קיים. תודה רבה, רותם. עכשיו לסיפור הצלת חיים.